שלום, שמי דלית מוואי הפקות, ואני גאה לייצג את היוצרים של הפרסומות שאתם רואים מאחוריי. זה לא סוד שסרט שיווקי הוא כרטיס הביקור האפקטיבי ביותר לכל עסק. עד לא מזמן, וואי הפקות יצרה קמפיינים לעסקים וחברות מובילות עם תקציבים מפוצצים בארץ ובעולם. ברוכים הבאים למהפכה! כיום בעידן האינטרנט והרשתות החברתיות ניתן להגיע למיליוני גולשים ולקהל יעד מדויק במהירות ובתקציבים שמתאימים לכל עסק. אנו בוואי הפקות נשמח ליצור עבורכם מה שיצרנו לחברות כמו נייקי, סוזוקי, מקדונלד, אפל ועוד, ולקדם את העסק שלכם מקטן או בינוני למוביל בתחומו בשוק ובתקציב שמתאים במיוחד בשבילכם. לייעוץ חינם, תשאירו פרטים ונחזור אליכם